אז איך לחזור לציר הכוח כשאת מאבדת את עצמך? הרי זאת תמיד השאלה שלנו, כשאנחנו פתאום בלחץ, מה אני אעשה בלעדיו? חג, אני לבד, בלי דווי, אני מתה לסמס, בואו נבדוק אם הוא מחובר, מה קורה איתו? אני חייבת לרוץ אליו, אני חייבת לבוא אליו עם סיר מרק, הכל כבר ראינו. אני מאבדת את עצמי, אנחנו יודעים את התחושה הזאת. אז איך לחזור לעצמנו? איך לחזור לציר הכוח במקום שאני... בציר הכוח שאתם רואות, זה מקום פנימי אחר. אז מיד נדבר על זה. אני שרנו, אני מנטור לזוגיות, לדייטינג, עוזר לאנשים לחזור לציר הכוח, ומשם לנהל את המערכות היחסים שהן רוצות. אז מה קורה? הדבר הראשון שאני רוצה להסביר לכם את זה, המסגור, הסיפור, כן? הפרמינג, הסיפור שאנחנו מספרים לעצמנו. זה הבעיה המרכזית. אני בחג שקט, כיף, איזה יופי, נהדר, יש לי כוס תה, יש לי כוס קפה, יש לי מלאווח, או, אני לא אוכלת כלום כי אני צמא, איזה יופי, חמד לי עם עצמי, עם הילדים שלי. לא, אני לבד, חיים חרה, דוד לא איתי, ואם הוא היה איתי היה נהדר. כל המשפטים האלה אף אחד לא אמר שהם נכונים בכלל. זה סיפור, סיפור שגורם לי סבל, צריך להסתכל טוב על הסיפור. מפעמים, כל פעם שאני עם דוד, אני בכלל סובל, בכלל רע לי איתו, בכלל לא כיף, אני בלחץ, במיוחד אם אני כל כך רוצה אותו. אני בלחץ, אני סובלת, בכלל זה לא כזה כיף כל העניין. אז זה סיפור, צריך להסתכל על הסיפור. שאני אתן לכם דוגמה, אני הלכתי לדואר אתמול, הייתי צריך לשלם משהו למס הכנסה, שהם כמובן מאיימים עליך וזה, אני בא לדואר, למרות שהזמנתי תור מראש, אין מזגן, חום אימים, 1,000 אנשים, ישר אני עובר למוד, אני ממסגר מוד הישרדותי, כל אלה הם נגדים, הולכים לחטוף לי את התואר, אני נהיה בלחץ, למרות שיש לי תור ויש לי הכל, זה משהו, בהתנאיה שלי, אני נכנס ללחץ, אני עכשיו מרגיש, שזהו, שהאנשים האלה הם נגדי. בא אחד, מיד שואל שאלה, אני חושב שהוא נגדי, אני רוצה ללכת לריב איתו. ואז אני עושה שינוי במיינדסט, שזה לא קל. ואני אומר לו, מה הבעיה? בוא אני אעזור לך, הנה, תלך לשם, תמלא את הטלפון, תקבל פתק, למרות שאמרת, יש לך תור מאתמול, זה לא יעבוד לך. ואז הוא מחייך אליי, והאדם שהוא היה אויב שלי, הוא נהיה כאילו סוג של חבר. ואני עוד עם אישה אחת צוחק, ואנחנו בעצם כולנו בסירה אחת ולא אויבים. ואז אנחנו נגד הקופאיות של הדואר, אבל גם הם באותה סירה, אנחנו גם מחייכים אליהם. ובסוף נכון, אין מזגן, אבל אף אחד לא אשם באמת מכל אלה שיושבים שם. אז אפשר להירגע, ולמרות שאני מאוד ממהר, וכבר עברה 3/4 שעה, וזה לא בסדר, ואני קורבן, חכה לי מטופל בבית, שהזהרתי אותה, לא לבוא מוקדם מדי, הזהרתי אותה לבוא בזמן, ועכשיו אני הולך לאחר לה, מרגיש רגשות אשם, אני מרגיש כאב, אבל אין לי מה לעשות, זה התור, אני לא אלך עכשיו, עד שיש לי עוד דקה לשלם, אז אני צריך להיות עם המקום הזה, אז מה זה אומר עליכן? מה זה אומר עליכן? בדיוק את זה, כן, יש איזה סיפור שאני מספרת לעצמי, על מה היה אמור להיות, איך היו אמורים להיות החיים שלי, שהחיים שלי עכשיו מחר, למרות שיש לי כוס תה ונעים ושקט וציפורים. להיזהר רגע בסיפור מסגרת שאני מספרת. דבר שני, הרצון. הרצון נשמע לנו נורא נכון. אם אני נורא רוצה עכשיו לבדוק אם הוא מחובר, אז כנראה זה מה שצריך לעשות. אם אני נורא רוצה אותו, אז כנראה אין טעם לחיים בלי הרצון. לא. כל האנשים שמתאמנים, כל האנשים שאני ראיתי אתמול, אנשים עושים מרתונים במדבר, כל האנשים הרציניים, לומדים להיות מול הרצון שלהם. כל החיים הזה, האלה, הם התמודדות מול זה שאני לא מקבל את מה שאני רוצה. והסוד שאמר הבודה ואושו ודוד וחיים וכל המומחים אמרו, כל האנשים שעשו איזו חקירה פנימית אמרו, זה הכל בינך לבין הרצון שלך. למה אנשים הולכים למערה? מתמודד בינם לבין הרצונות שלהם. כשהרצון לא מתאים, שאני לא מספק את הרצון שלי סבל. למה? אני צריך ללמוד להגיד לרצון, מכיר אותך, איש מחירות שקרן שכמוך, שכלחת אותי רק לצרות בחיים. אני לא מאמינה למה שאתה אומר לי, עזוב אותי, באמא שלך, עזוב אותי, תן לי שתות כוס תה, תפסיק בלבל לי את המוח. זה מה שצריך להגיד. להגיד, אני יודע יותר לי יותר חזק מהרצון שלי. אני יותר, אני בסדר. הרצון שלי לא ינהל אותי. הוא לא ינהל אותי. תספר לי את הסיפורים האלה, ואני מרגיש שאני חייבת, אני לא חייבת. אתה לא חייבת העוגה, ואתה לא חייבת הסיגריה. ממש לא, ואת לא חייבת לבדוק אם הוא מחובר ולא לשלוח לו וואטסאפ, ואת יכולה לעמוד בזה שהוא לא יתקשר יומיים, ואת לא יודעת מה קורה. גם זה הרצון לדעת. אני מוותר על הרצון הזה, אני לא יודע. ומה לעשות? וכשאני חזק מהרצון שלי, בצד השני יש ערך עצמי. זה ערך עצמי. זה לא קשור לאחרים, הוא משפיל את הוא לא משפיל את זה, ביני לבין הרצון שלי. כשאני מוכן לוותר על הרצון שלי, אני בציר הכוח שלי.
שאני לא מספר סיפורי כישלון, אני בציר הכוח שלי. ודבר אחרון, מוכן להיות, מוכנה או מוכן להיות עם כאב. מה אנחנו עושים? מרגישים כאב, הרי זה כאב. אני חייבת לדעת אם הוא מחובר, מה קורה? אם הוא באפליקציה, אני חייב, הוא לא קולט כאב לי, יומיים. כאב, כאב, כאב. קודם כל זה כאב ישן, זה לא כאב מעכשיו. זה כאב ישן שעולה ומוקרן על הסיפור הזה. זה כאב ישן. אז מה אנחנו עושים? חופרים. רגע, אולי אני עשיתי משהו לא בסדר, אולי מה אמרתי? מה לדעתך הוא חושב? בואי נשאל את שרנו. מה אתה חושב שהוא חושב? אני אומר, אני לא רוצה לענות על השאלה הזאת. בוא נדבר עלייך, לא עליו. לא, אבל מה הוא חושב? מה לדעתך הוא נזכר בי? מה לדעתך? מה לדעתך הוא חושב? אני רוצה לדעת, אני... כל החפירה הזאת איתי או לבד, כמובן לבד זה כל היום, היא רק לוקחת אותי למקום יותר גרוע. אני נזכרת שעזבו אותי ושהיה גרוע, ואני הולך רק למקום יותר ויותר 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 גרוע עם עצמי, וכואב לי יותר. לכן בוא נהיה עם הכאבי צמיחה. חזור מהר מהחפירה הזאת. כן, כואב, אז כואב. זה אותו כאב ישן של הלבד, של ידיעה, הכאב של הילדה הקטנה, שאבא נתן הסתירה, או שזנחו אותה, או שאף אחד לא היה זמן אליה, זה אותו כאב. זה לא קשור לדוד הזה, שהוא סתם בן אדם, כמו שאני אומר, מרחוב הרצל. הוא לא ניבא בשביל לפתוח את הבעיות בחיים. הוא יש לו בעיות משלו. יכול להיות שהוא אוהב אותך ויכול להיות שפחות. זה לא הנושא בכלל, וגם אם תהיו ביחד, זה לא יהיה העושר. העושר זה בדיוק במקום שההתנהלות שלך מול הרצון ומול הכאב נהיית אחרת. ולכן, כל מה שאני יכולה להחזיק מול המקום הזה, אני מתחזקת. כל פעם שהמקום הזה מנהל אותי, אני נחלשת. לכן לחזור לציר הכוח זה אימון. זה אימון של מיינדסט, זה אימון שלא להאמין לשטויות ולסיפורים שאני מספרת לעצמי, שבלעדיו אין טעם לחיים, כל הסיפורים האלה. סיפורים, צריך לבחון אותם ותראו שזה סיפורים. חזקה מול הרצון שלי ומוכנה להכיל את הכאב, כאב עצמך שהוא מתקשר ב-11 בלילה, אחרי שלא ראינו אותו שבועיים, אוי, אני בדיוק בתל אביב רוצה להיפגש, ואת מתה להיפגש איתו. כל מה שאת רוצה זה להיפגש איתו, ולהיות איתו, ולעשות כל מה שהוא רוצה. ואת אומרת לו, חמוד, אני בדיוק עושה לק, עזוב, אני אוהבת ככה להיות. דבר איתי ביום רביעי, ואת אומרת, אולי לא דבר איתי לעולם. והפסקתי את הדובדבן. זה הדובדבן, הרווחת את עצמך. אז מעבר לכאב הזה, בצד השני, יש איזה חיוך קטן שאומר, מה מתאים או לא? וואלה, אני חזקה מול עצמי. כמה כאלה וככה את בונה לך עצמי. וההפך, קנייה לרצון, רצה אליה, אחרי זה את מרגישה חסרת ערך, לא שווה, אבל קיבלת הדובדבן, מה הוא שווה הדובדבן? זה הדובדבן האמיתי, זה הנאמנות לעצמנו. אוקיי, אם אהבתם, תעשו לייק, תשתפו. אתם מוזמנות גם לקורס שלי, קורס שיקח אתכם לציר הכוח, רק 285 שקלים, לסשן איתי, תהיו בקשר, תדברו, נעשה עבודה ביחד, ניקח אותך, נלמד אותך איך להיות האישה שחוזרת לציר הכוח, ואז רדפים אחריך, אין שום בעיה, הכל קורה כמו שאת רוצה, כשאת לא רוצה. זה הפרדוקס וזה הסוד, שיהיה לכם יום מקסים.